ברשותכם, אנחנו רוצים להתחיל. שמי אשר בן אריה, אני המנכ״ל של מכון חרוב ופרופסור לעבודה סוציאלית פה באוניברסיטה, ואני לקחתי על עצמי להגיד כמה מילים בפתיחה, בעיקר מילות ברכה, ולהגיד אולי 2-3 מילים על מכון חרוב והמישן שלו בחיים. אז א', אני שמח ואני מברך אתכם על זה שהגעתם לקמפוס שלנו בהר הצופים. אני יודע שזה לא קל להגיע, ובטח לא קל למצוא את עולם טרומן בתוך הקמפוס. אתם יודעים שמספרים שיש עוד כמה פרופסורים שמאה שבנו את הקמפוס פה ב-84 מחפשים את החדר שלהם. ועוד לא מצאו, במיוחד אם אתם מנסים להגיע לפקולטה למדעי הרוח או למקומות כאלה. אבל בהנחה שעברתם את מבחן האינטליגנציה הראשון והצלחתם למצוא את האולם, אז אני באמת שמח שאתם פה. אני שמח שנאלצנו להעביר את האולם תוך כדי ההרשמה מאולם יותר קטן לאולם הזה, ושיש עוד, אני מניח עד שאנחנו נגמור את הברכות, ובמהלך היום האולם יתמלא, לפחות לפי ההרשמה, מפה לפה. מכון חרוב הוא גוף שהוקם לפני כ-7 שנים על ידי קרן שוסטרמן ישראל, והמטרה שלו בחיים היא להכשיר אנשי מקצוע ולתרום לידע בתחום של ילדים נפגעי התעללות או התעללות בילדים. המטרה של המכון היא בעצם לפעול עם כל הספקטרום של אנשי המקצוע מכל התחומים, בכל מה שקשור למניעה, זיהוי, טיפול ושיקום של ילדים נפגעי התעללות. אנחנו משתדלים לפעול בשיתוף פעולה עם כמה שיותר גופים, ויום העיון הזה הוא תוצר של שיתוף פעולה מאוד מוצלח בינינו לבין שיחה, והוא מאיר נושא שכולנו מודעים לו וכולנו שמענו עליו ולא מעט גם אני מניח דיברו עליו, ועדיין ברמה של השיח המקצועי, של ההבנה איך בדיוק זה משפיע על ילדים ואיך ניתן להתמודד עם זה לא פחות מכך ואיך ניתן למנוע את זה, אנחנו עדיין נמצאים בתחילת הדרך. יש יחידות שונות, האינטרנט בוודאי מציב לנו כל מיני אתגרים שלא הכרנו אותם קודם בתחום הזה ספציפית, גם בתחומים אחרים ובתחום הזה ספציפית, ואנחנו כולנו כאנשי מקצוע נרצים להתמודד עם תחום שאנחנו יודעים, לפחות במה שנקרא חוכמת המעשה והאינטואיציה, שהוא גורם לנזקים קשים מאוד לילדים ולמשפחות בכלל, ואנחנו לא יודעים מספיק טוב את המנגנונים, ואנחנו בוודאי לא יודעים מספיק טוב כיצד להתמודד עם זה ולמנוע את זה, במיוחד כשההתמודדות היא משהו שכל הזמן משתנה, ואנחנו לא אחת בתחום הזה מוצאים את עצמנו בתחום המניעה מונעים את הפורנוגרפיה בפורמט שכבר לא קיים, ועד שאנחנו לומדים להתמודד עם פורמט מסוים ולמנוע אותו, אז מתגלה פורמט חדש, נגיש יותר, זמין יותר, ואנחנו מוצאים את עצמנו מחדש באותו נקודה שבה היינו קודם. היום העיון שאנחנו הולכים לדבר עליו היום פורס ספקטרום רחב של התמודדות ולימוד של הסוגיה הזאת. אין לי ספק שזה רק תחילת הדרך. אין לי ספק שמכון חרוב יהיה מעורב בניסיונות נוספים, הן ללמוד את הנושא יותר לעומק ובעיקר להכשיר אנשי מקצוע להתמודד עם התופעה הזאת בצורה יותר טובה. ואני אסיים במשהו שאני אומר בכל מקום שאני מברך. אנחנו מחפשים כל הזמן רעיונות לשותפויות נוספות. גם היום עיון הזה נולד מרעיון שהוביל לחשיבה ושהוביל היום עיון. אנחנו מחפשים רעיונות לשותפויות נוספות. אנחנו מקפידים לומר בכל מקום שאנחנו לא חושבים שאנחנו יודעים הכל או שמרבית הידע נמצאת אצלנו. אנחנו נשמח לדיאלוג עם כל מי שחושב שיש לו רעיונות, איך בתחום לא של הספקת שירות, כי בזה אנחנו לא עוסקים, איך בתחום של הכשרת אנשי מקצוע והשרת הידע אנחנו יכולים להתמודד טוב יותר עם הפגיעות בילדים וההתעללות בילדים על מנת ליצור להם עולם יותר טוב. אני אסיים בלהגיד תודה גם לשותפים שלנו בשיחה, גם לפולה דוד ובמיוחד לאיילת שעשתה את כל העבודה הארגונית סביב היום עיון הזה, ואין לי ספק שהיום עיון מוצלח. אני מתנצל שאני לא אשאר לכולו, כי במקביל היום עיון הזה מתקיימים דיונים של הוועדה של משרד הרווחה על השמה חוץ ביתית, ועדת סילמן גם פה בהר הצופים, ואני מדלג בין שני המקומות. אז תודה רבה ויום מעניין, שלא נאמר, אסור להגיד מענה בהקשרים האלה, נכון?